היה פה מתחם אחורה, מתחם לא קטן, זה שום שחרות ארצית ועשייה של פויקה. בשנה החלטנו איפשהו ככה לגוון ולעשות משהו חדש. אנחנו הולכים על ארוחת הפירים, שף שהוא חבר שלנו, שאני מכיר לכם את עכשיו, אריאל כהן, הוא בן הגולן, קודם כל, זה אחד הדברים חשובים. שף הבעלים של מסעדת פויקה שהייתה ביפו, גם שף של מסעדת אנג'י בתל אביב, מי שמכיר. ומשם, משם אתה מכיר אותו? אני משתגע מאיפה, אומר לי פויקה, מה זה? רק אם הזכרנו את אנג'י, אז הבשר שנמצא באנג'י, הפורטראוס המפורסם שלהם, גם הפריקות ועשית והכל, אבל בעיקר הפורטרים זה בשר שלנו, אנחנו כמעט ולא מוכרים בשר במסעדות. יש לנו מעט מאוד מסעדות בתל אביב שאנחנו מוכרים להם בשר, זה המכירה האסטרטגית שלנו, אבל אנג'י הם לקוחות מאוד מאוד טובים שלנו מהיום הראשון שהם קמו. עכשיו אנחנו עושים איזשהו שיתוף פעולה כזה בכיף עם אריאל, והוא בעצם בנה כאן ארוחה שהיא ארוחה לאוכלי בשר, לאוהבי בשר. וכאן, אתה רוצה להציג אותה? כן. זו ארוחה למעשה שהיא לוקחת קצת את האוכלי בשר מחוץ לאנטריקוט ולסינטה ולחבבים. ואני אסביר, יש נתחים שהם נתחים יותר פנימיים, כמו אנטריקוט וכמו הסינטה וכמו הפילה. זה נתחים שכמות השומן בצורת הצליעה שלהם זה מה שנותן להם את הטעם. או שיש נתחים אחורים, כמו פיקניה ושייטל, שיש להם את הטעם שלהם. הסיום שלהם הם בדרך כלל בלי שומן בפנים, השייטל הוא לגמרי נקי משומן, ועדיין לא מאוד עשי, נתח ייחודי. מכירים אותו גם כרמסטק, מגיע אותו לפרחים. עדיף לאכול אותו פה פסטר, כמו שעשיתי כאן, שזה מעשה מרינדה, אישום, ואז אישום בתור אחד ולשם זה ביין אדום וקצת סוכר. תכף ניתן גם את זה. כל מיני סוגים של נקניקיות של מרינדה נותנים כאן, שאנחנו נבנה אותם על החלב, כל מיני סוגים מיוחדים של שליפלים, שלא כל דברים מיוחדים בפנים. אבל העיקר הגדול הולך להיות על הטלאים של מרינדה כמובן, גם החלקים פחות מוכרים, כמו פריט, כמו צבא, כמו החלקים של השלחיים. מאוד מאוד פשוטה במרכיבים שלה, מאוד מאוד לא מתיימרת בתיאור שלה, אבל בסופו של דבר, לדוגמה, רמת הגולן, בשר זה כאילו הרעיון זה גדול. אז אנחנו נתחיל עכשיו עם נקניקיה שהקריאו פה, נקניקיה דרום אפריקאית שנקראת בורבוס, בגודל עצום מסוים. הנקניקיה הזו נקניקיה של פיקנטי של טלה, בסגנון דרום אפריקאי. בשבילה אנחנו מרגישים, יש פה מנה ראשונה במסעדה שנקראת מגולגלת. אני כזאתי בקטן כמו שקורא אותה, ואז אני בקטן. והארוחה הזאת היא כמובן שהיא מלווה ביין, מלווה מבירה, בבירה של בזלת הגולן. שמאפשרת הגולן. אנחנו באופן עקרוני מי שלא מכיר אותנו, אז אנחנו מאוד מאוד רמת הגולן. לא קלפטריה. הבירה של הגולן, אנחנו המקום שמוכר הכי הרבה בירה של מזלת הגולן, של ממשלת הגולן בצפון. אנחנו מוכרים דבש מהגולן, שמן זית ויין שלנו. מיץ של מושב קשר, רמת הגולן, מיץ טבעי, בקיצור אנחנו... תפיסת עולם, מה שאפשר להשיג בגולן? מה שאפשר להשיג בגולן, אנחנו בגולן, בעמק הירדן, אנחנו מאוד משתדלים למכור תוצרת מקומית, וזה אחד הדברים שלנו.